נכון. השיר הבא, זה שיר, כן, יש פה כל מיני דברים שאתם יכולים לקחת או לקנות, למשל שפנזינים של השפן הנכון, אנחנו מוצאים את זה פעם בשנה, שנתיים. אתם יכולים לקחת שפנזינים, לקפל אותם, יש שם תשפצים, צביעה, אתם יכולים לצבוע את זה, זה פשוט, זה מאוד משעשע וזה מעביר את הזמן. נשמע לי שאתה נכנע. יש לי אסמה ואני לא יכול לישום. הלכתי לרופא והוא נתן לי משפון.